להפגנה 36. דוקטור עורך דין מנדלבליט מאוד אוהב שאנחנו באים אליו כל מוצאי שבת, אחרת הוא היה עושה את העבודה שלו ודואג לזה שלא נגיע לפה יותר. אז מנדלבליט לא מושחת, מנדלבליט חלש, מנדלבליט פחדן. אנחנו באים לחזק אותו, וכעורכת דין לעורך דין אני רוצה להפנות אליו כמה שאלות משפטיות וכמה עצות משפטיות. קודם כל נתחיל בסוגיית המתנות, נעזוב את זה אם זה טובות הנאה, אם זה הפרת אמונים, אם זה שוחד. מנדלבליט, מה עם מס הכנסה מנדלבליט? פקודת מס הכנסה קובעת שכל הכנסה בכל צורה שהיא, גם בצורה של טובות הנאה, חייבת במס. ידוע